Cypria, Okeani. המוזיאון לארכיאולוגיה של אתונה נחשב אחד המוזיאונים הגדולים בעולם בתחום הזה. המסכות והציפורי זהב שהתגלו בקבר העגול מכן. במודל של מכנס. זה המון. פה זה שער הכניסה והדברים העתידים. סין ושש זה טולוסטון. פה אפשר לראות את ההתפתחות של הציפורדיק פיגרס. אוסף של קדים אינסופי. תצוגה מהמוזיאון הציקלידי. למעשה אלה אביזרים שנמצאו בקפריסין. ‫1900-2000 לפני הספירה. הבניין של הפרלמנט, וזה הכיכר שבה עושים את ההפגנות, מחר ב-10:30 בבוקר מתחילים את ההפגנה. אנחנו פה במרכז הפלטה.
מדרחוב של חנויות ותיירים וכל מיני מסעדות. ישר אדריאנוס, ובהמשך רואים את האולימפוס. בפינה, בפלקה. מגדל הרוחות. יש שם שעון מים במגדל הרוחות. מגדל הרוחות. כאן כל צלע מצביעה על כיוון של רוחות השמיים. במקור היה שם עוד איזה שעון שהיה מבוסס על מכניזם של מים. זה הפרטנון שנמצא בשיפוצים כרגע. זה הכניסה למוזיאון החדש. מבנה מאוד מרשים. The freeze. זה שחזור של הצד המערבי. רואים פה את אתנה ופוסדון. זה אקרופוליס, 1500 לפני הספירה. זה אקרופוליס במאה השנייה והשלישית לספירה. ברקע שומעים את ההפגנה שמתקיימת פה היום. השטח של האגורה. כל
השטח הזה, וזה השטח של האגורה. מתחת לאקרופוליס. אנחנו נמצאים על גבעה מתחת לאקרופוליס. כאן אפשר לראות את האקרופוליס, את הכניסה שלו. מציץ הפרתנון, ומתחתנו נמצא את האגורה. המבנה של האגורה. מאופק לאופק אנחנו רואים את כל התמונה. ברקע שומעים את הצעקות של הרמקולים של ההפגנה. כל החופשה הזו זה האזור של האגורה. זה המבנה של האגורה מהצד.